אז למוח שלנו יש שעה קבועה שבה הוא מנקה את עצמו ומפריש הורמון גדילה, והשעה הקבועה הזאת היא בסבב שינה הראשון. בשעה וחצי הראשונות של השינה זה קורה, ובמוח יש לימפה, יש נוזל לימפה כמו בגוף, שהתפקיד שלו לנקות את כל השברים ואת כל מה שדיברתי עליו, את כל הרוס הזה, לשטוף, ממש יש שטיפה כל לילה, והשטיפה הזאת מתרחשת בשעה וחצי הראשונות של השינה שלי. אבל יש לי שעון ביולוגי קבוע. אם השעון הביולוגי שלי אומר שאני ב-10 הולך לישון, אמור להיות בשינה, אז השעה הזאת של הניקיון תהיה ב-10, ולא משנה מתי הלכתי לישון. אם הלכתי לישון ב-11, אז החמצתי את זה. וזה לא, זה מתרחש כל היום וכל הלילה, אבל החלק המשמעותי כבר לא יחזור, ואיבדתי את זה בלילה. ולאורך שנים זה יכול להביא להרבה מאוד מחלות של המוח והרבה מאוד בעיות. אז מאוד מאוד חשוב ללכת לישון בשעה קבועה ולקום בשעה קבועה ולהקפיד על זה כמה שאפשר.